טוב, אז איתנו היום מאיה קוריס המהממת, שקודם כל גילוי נאות היא המטפלת שלי בפציעות ובכאב. מאיה היא בעלת קליניקה בחולון, שמשלבת בתוכה מגוון רחב של כלי טיפול, שמתמחים בעיקר בפציעות ובפתולוגיות נוספות. היא גם בזמנה הפנוי מתנדבת במד"א. נכון. גם נשואה וגם אימא. נכון. שלום מאיה. שלום, אורטל. שלומך טוב היום. להיות פה היום. גם לי. אני שמחה להיות פה איתך היום. תודה שהזמנת אותי. תודה שבאת. אז מאיה, ככה, אני בטוחה שיעניין את הצופים שלנו לשמוע מה מיוחד בגישה שלך לעומת מטפלים אחרים. אני חושבת שהשיטה שלי משלבת בה המון רבדים של התבוננות על מטופל. מטופל מגיע אליי לרוב אחרי שהוא היה אצל רופא מומחה, והוא קיבל חוות דעת מקצועית, מה אפשרויות הטיפול שלו. ולא תמיד זה משביע אותו מבחינת האם זה באמת עבד לו, האם זה עבד לו כמו שהוא היה רוצה, האם הוא הרגיש שהוא מקבל באמת את הטיפול שהוא מרגיש שהוא צריך, אבל הוא לא יודע לשים עליו את האצבע. ואז אנחנו מתחילים תהליך שהוא לא תמיד אנחנו יודעים איך אנחנו מסיימים אותו, אבל כן ברור לנו איך אנחנו מתחילים אותו. ואני באה עם גישה של לראות את האדם כמו שהוא, לראות את דברים שהביאו אותו להיפצע, את התחושות שליוו אותו כשהוא נפצע. ולאו דווקא פציעה של נפלתי ברחוב ושברתי את הרגל, אלא לפעמים זו פציעה שהיא נרקמת עם הזמן, עם משך השנים, שאנחנו לפעמים משתמשים במפרקים או באיברים מסוימים בעודף עומס, ואז בעצם מקבלים איזשהו פתולוגיה. שאומרים לאנשים, יש לך פתולוגיה, היא כתף קפואה, היא פריצת דיסק, היא בלע דיסק, היא קרע במיניסקוס, היא דלקת בגיל האכילס. זה ממש מוביל אותי... מרפק טניס, מרפק גולף. מעולה. יש המון פתולוגיות שבעצם מקבלות שם, ולפעמים אף אחד לא באמת עוצר ושואל, איך אתה מרגיש עם זה שיש לך את השם הזה עכשיו בתוך התיק הרפואי שלך? ואיך זה מרגיש לך כשאתה מסתובב עם התיק הרפואי הזה ברחוב, ואתה הולך למכולת עם הברך הזו שפצועה? ולא רק זה, אלא בעצם שלב אחר שלב, איך אנחנו יוצאים מהמעגל הזה. איך אנחנו יוצאים ממעגל שלפעמים נמשך לא מעט זמן. לפעמים מעל 3 חודשים, לפעמים גם כמה שנים, לפעמים גם 30 ו-40 שנה. אנשים מגיעים אליי מכל מיני קצוות. אז הגישה שלי משלבת את היכולת לראות את האדם, היכולת לטפל בו, אני מדקרת בדיקור יבש ומטפלת בעולם שנקרא היפרתרמיה, שזה בעצם טיפול בעזרת חום, כוסות רוח ומגוון גדול של אפשרויות, שהמטרה בעצם היא לעשות את כל מה שלא היה ניתן לעשות במקומות אחרים. קודם כל מניסיון, אני יכולה לחתום על כל מילה. את באמת מטפלת שיש בה את ארוך נשימה הזה, מניסיון עם פציעה של כתף קפואה. באמת מעניין אותי לשאול, ובטח גם המאזינים שלנו, יהיה להם מעניין לדעת באילו סוגי בעיות את מתמחה. מי באמת בעיות כתפיים למיניהן, לא רק כתף קפואה, אלא גם צביטה בכתף, קרעים בלברום, קרעים בגידים, קרעים בשרירי הכתף, קרעים בזרוע, בצקות כל מיני באזורים של הכתפיים, שבירה של אזורים שקיבלו חבלה וטראומה, כל האזור הזה בעצם מודלק לפעמים, שימוש יתר באזור הכתף, אבל לא רק, בעיות צוואר, בעיות גב, בעיות ברכיים, בעיות רגליים, לפעמים גם כאבי ראש, מיגרנות, בעיות לסת. זה יכול להיות מאוד, כאילו, אם אני אפרט את זה, אנחנו כנראה לא יהיה לנו מספיק זמן לשבת פה בכלל ולדבר על כל הדברים האלה, אבל זה בגדול הדיקור היבש, זה מה שהדיקור היבש יודע לעזור. ברמת העיקרון אני גם מדקרת דיקור אורתופדי, שזה בא מנגזרת הדיקור היבש, אבל זה דיקור שנכנס לתוך מפרק. אז אם יש סיבוכים או דברים כאלה בתוך מפרקים, אז זה יודע לתת גם מענה על זה. מה באמת גרם לך לבחור דווקא בדיקור יבש, כאחד מהכלים המרכזיים שלך? אני אספר שבעודי מאמנת שיקומית, הייתה לי מטופלת שהצלחתי ככה לשקם אותה מבחינת תנועתית, מבחינת טווחי תנועה,
לרמה של 85%, ככה ממש ממש טוב, אבל נשאר לה עוד לא מעט אחוזים, עד שאני הייתי רואה את 100 אצלה. וזה מה שהאיץ בי לחפש פתרון עבורה, כדי לתת לה מענה שהוא יותר שלם, וגם לאפשר לגוף שלה להתחזק, ולא רק להגיע לטווח תנועה, אלא גם להגיע למהירות ודיוק וחוזק בתנועה. אז זה למה הגעתי לדיקור היבש. וואו. ואיך בכלל הגעת לתחום של טיפול בכאב ושיקום? טוב, אז אני נולדתי לאמא שהיא לא בריאה בגופה, וקצת נכפה עליי לדעת בגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 6, איך להוציא אנשים, להוציא אותה, ממצב של קושי בללכת, וקושי לפעמים גם לעבור ממנח אחד למנח שני, ואפילו ברמה של להתקלח לבד, או ללבוש בגדים. וקצת כאילו מישהו הגדיר אותי לתפקיד הזה, כי אני הבת היחידה בבית, ואמא היא גם כן בחורה, ומישהו היה צריך לקלח בחורה, אז אני נבחרתי להיות זו שעושה את זה. אבל עם השנים זה גם קיבל תפנית יותר עמוקה. עם השנים הייתי צריכה לדעת דברים רפואיים ברמת עומק, קרדיולוגית, נשימתית, ריאתית, קוגניטיבית, איך לחבר את הנתונים האלה על מנת שהיא תמשיך להתקדם, והיא תמשיך לחיות חיים שהם כמה שיותר טובים. וזה מה שדחף אותי בעיקר לדעת, המון ידע, אם זה ברפואה, אם זה בדברים שהם מתחברים לרפואה, כמו הדברים המשקמים יותר, המשלימים יותר. אבל זה קודם כל באיך לראות את הרגישות של אותו אדם שנמצא מולי. בטח, זה נשמע שאסף זה גם... קודם כל. דבר ראשון, לראות את הכאב שלו. זה להיות איתו במקומות הקשים. זה לא לפחד להיות במקומות הקשים, וזה לראות את הטוב שעומד להגיע. וזה ללוות אותו בדרך עד לשם. ולפעמים זה מספיק. וואו. זה מאוד מסביר איך את היום ושוב, אני מכירה אותך באופן אישי כמטפלת שלי, אבל אני גם יודעת שבקליניקה שלך את משלבת גם את הפן הרפואי הפיזי, והרבה פן מנטלי, רגשי. נכון. ועכשיו מאוד מסתדר לי איך נפל בחלקך לאסוף את כל הידע הרפואי ואת כל המיומנויות הללו שאת באמת מביאה לידי ביטוי בקליניקה. עכשיו זה הופך להיות הרבה יותר ברור. אז תודה ששיקפת לי. באמת תודה על המילים האלה גם. יום משקפים לי המטופלים שלי את מה שאני עושה, אבל זה הכל, תודה בכלל לאמא שלי, שהולידה אותי לעולם הזה, שהאיצה בי את הלימוד שלי העמוק, והאיצה בי את היכולת לגדול ולהתפתח ולהחכים כמה שיותר, להיות תמיד 3-4 צעדים קדימה, לכל הסצנריונים שיכולים לקרות, ולתפוס אותם. לתפוס אותם חזק, וביחד לצעוד את הצעדים האלה הראשונים, שלפעמים הם כואבים, ולפעמים הם לא פשוטים, ולפעמים מורכבים, ויש בהם המון פחד לפעמים, ואימה. אז באמת זכות שלי להיות האדם הזה. אין לי מילים להודות לכל המטופלים שלי. תודה רבה. באמת. מביאה כאן נקודת מבט מאוד מעניינת, ומאוד נכונה. אני כמאמנת רגשית רואה את זה הרבה בקליניקה, כמה שאנחנו מגיעים עם שדים במרכאות במסעות חיים שלנו, ולימים אנחנו מסוגלים, כשאנחנו במקום המאוזן הזה, ובמקום של ריפוי, אנחנו מסוגלים להסתכל רגע במבט לאחור, ולהודות לשדים האלה. להבין שהם במעלה הדרך הפכו בעצם להיות המלאכים שלנו, אלו שהכשירו אותנו לחזק כל מיני מיומנויות ופרספקטיבות ודפוסי חשיבה ודפוסי פעולה שהפכו אותך להיות מי שאת היום. וכשהתחלתי ושאלתי מה המיוחד בך לעומת מטפלים אחרים, אני חושבת שזה הפורטה הזה. זה לגמרי יכול להיות שזה שם, אני לא באמת יודעת, אני רק ניזונה ממה שמטופלים אומרים עליי ולי. תודה, באמת, מבחינתי אני עוד לא יודעת כלום. אני רק צריכה עוד מלא ללמוד ולחפור איפה נמצא הידע הנוסף והחדש שעוד לא התפתח בעולם הזה בכלל.
רק כדי עוד לעזור ועוד להושיע ועוד להקל. אני רק חייבת לומר שזה גם עוד משהו שמאוד יכול לדייק ולהסביר למה את מטפלת טובה. כי אני מאמינה שמטפלים טובים, אני מדברת גם על רופאים, גם על מומחים, על פרופסורים, הם כאלה שיש בהם את הצניעות הזו לומר שהם עדיין לא יודעים הכל. זאת אומרת שהם עדיין בתהליך של למידה, אני גם יודעת איזה בן אדם סקרנת. נכון. ואת תמיד תשלימי עוד איזה קורס, ואת תמיד תשאלי, ואת תמיד תרצי לרדת למקור של הדבר הזה. נכון. וזה חלק ממה שבעיניי הופך מטפלים ואנשי מקצוע לאנשי מקצוע טובים. מעניין אותי אם את זוכרת איזשהו אירוע או חוויה שגרמה לך להבין שזה הייעוד שלך, אפילו בתקופה הזו שאת בקליניקה. אולי את זוכרת איזושהי... יש כל כך הרבה, אני לא יודעת באמת מאיפה מתחילים, אבל אני יכולה להגיד לך שהגיע אליי טלפון מבחורה ששברה את העצם באסירה בקרסול, קראה מספר קרעים ברצועות, לא יכולה לדרוך על רגל עם קביים, באמת, רגל נפוחה בצקתית, כאבי תופת, והשוס, שהיא בעוד חודש וחצי מתחתנת, אין שום סיכוי שהיא תעלה על שום נעל, ובטח לא על נעל עקב, שהיא תכננה לעלות עליה, ולרקוד בחתונה של עצמה. זה בכלל היה משהו שהפרופסור שטיפל בה אמר שאין סיכוי שהיא תעשה. ולא היה לנו הרבה זמן, היינו צריכות, מה שנקרא, למהר ולהיפגש ולהתחיל תקתק. ולאחר מספר טיפולים, היא פשוט לא הייתה צריכה יותר קביים, היא דרכה על הרגל, היא ירדה מדרגות, היא עשתה הליכות, היא חזרה כאילו לתפקד רגיל, ובחתונה שלה היא עלתה לעקב 8 סנטימטר. וואו. רקדה בכל השעות האלה, כמו בן אדם מן השורה, לא, שאין בה שום דבר ולא כלום שהוא פגוע. זה מהמקרים האלה שהם פשוט נשמעים כמו קסם. ודרך אגב, הדבר הזה מתועד. יש אצלי תיעוד בפייסבוק, אפשר להיכנס, לחפש עדויות. למי שטעה שזה לא יאמן, אז יש שם עדויות, אפשר להיכנס, לשמוע מה אנשים אומרים. זה אנשים אותנטיים שמבחירה באמת מעצימה, החליטו להיחשף ולספר על הסיפור שלהם בעודם מטופלים שלי. ואני מקווה שהם ייתנו לכל השאר את ההשראה לבוא ולעזור לעצמם גם במקומות שהם חשבו שאין אופציה כזו בכלל לעזור. אגב, זה מאוד מאוד חשוב. החלק הזה של אחרי שאנחנו עוברים את מסע הריפוי שלנו, לבוא ולדבר על זה, לבוא ולשתף. במסע הגיבור שאנחנו עוברים, אנחנו עוברים כל כך הרבה מסעות גיבור ביום יום שלנו, בחיים שלנו, השלב האחרון נקרא השיבה הביתה. והשיבה הביתה הוא אותו שלב שאחרי שעברנו איזשהו מסע, אצלך זה בא לידי ביטוי במסע של ריפוי בקליניקה שלך, אנחנו נוכל לבוא, לדבר את זה, לספר א', כי זה ייתן הרבה מאוד השראה לאנשים אחרים שנמצאים בתחילת המסע הזה ועוד לא רואים את האור, שאפשר להירפא, ויש את האור בקצה המנהרה, והנה אני עשיתי את זה, זה אפשרי. וגם על מנת להדד את מי שעזר להם, את מי שהביא אותם עד הלום. ואנחנו חייבים להבין שכשאנחנו מדברים על איזשהו תהליך שיקומי, רפואי, שעברנו וסיימנו אותו בהצלחה, אז הריפוי מקבל עוד נדבך, עוד עומק, עוד חוזק ועוצמה, ואני לגמרי מסכימה איתך, שכולנו צריכים, את יודעת, עזרה לפעמים. כן. כולנו צריכים את העזרה הזו גם מעצמנו, לא רק מהמטפל שלנו והרופא שלנו והאח שמטפל בנו. נכון, ועדיין חשוב לי רגע להתעקש על העניין הזה, שכשאנחנו כן באים ומדברים על מי עזר לי ומי הלך איתי את הדרך ומי הביא אותי, מי עזר לי להגיע עד הלום, אנחנו הרבה פעמים מייחסים את זה לשיווק, אבל שיווק יש לו עוד איזשהו תפקיד, וזה לעשות את החיבור הזה בין המטופל קצה למי שיכול לעזור לו. וכשאת באה ואת משתפת בסיפורים הללו, למשל בתור מטופל, את עושה טובה מאוד מאוד גדולה למישהו שלא יודע עדיין מי זה הבן אדם הזה שיכול לעזור לו בתהליך. אני כולי תקווה שהאדם הבא שצריך אותי ידע שיש אותי,
וכולי תקווה שאני אוכל באמת לעזור לו כמו שהייתי רוצה. מבחינתנו זה ממש חלק מהאוטקאם שאנחנו לגמרי. יושבות כאן. זה לגמרי הסיבה שאני כאן, כי רוב המטופלים שלי מגיעים אליי ואומרים לי, תשמעי, מאיה, דודה שלי, לא מבינה איך אני פתאום יכול להרים את היד, אחרי שהרבה שנים לא הצלחתי להרים את היד, אבל אז היא שואלת אותי, מה אנחנו עושים בטיפול? ואני לא יודעת להגיד לה. אז באמת, בואי ננסה, כי באמת מאזינים לנו פה, ושומעים את כל הדבר הטוב הזה. שאלת $1,000,000. האם את יכולה להסביר בפשטות למטופל פוטנציאלי, מה את בעצם עושה ואיך זה עובד? מה שאני בעצם עושה, זה הדבר הראשון, זה אני מנסה להבין מה התחיל את הפציעה הזו, כדי קודם כל להפסיק את הגורם לכך. הדבר השני זה לתקן את הדרך לפציעה הזו, כדי שהדרך הבאה היא בונה ולא הורסת. הדבר השלישי שאני עושה, זה מנסה להבין את כל הפנים שיש לפציעה הזו. מי את הפציעה הזו? את פציעה כתוצאה מחוויה רגשית, את פציעה כתוצאה מטראומה, זה פציעה מתמשכת. האם לפציעה הזו יש תחושה? האם יש לה סף של כאב? האם היא משתנה? האם היא משתנה בזמן תנועה? האם היא משתנה בזמן שאת נחה? שאתם נחים? זו חקירה כל כך חשובה, זו חקירה יש פה ממש אין סוף פרטים שאני צריכה לדלות, על מנת להגיע למצב שאני יכולה לבנות איזושהי תוכנית בראש שלי, בדרך כלל, ואז כשלי יש תוכנית, אז אני משתפת את המטופל שלי בתוכנית הזו, ואנחנו יחד צועדים בדרך הזו, עד שאנחנו יוצאים מהדבר הזה יחד ומחוזקים, ומדויקים ומהירים יותר. מנית כאן שאלות שאני לא זוכרת, שבכל ההתנסות שלי סביב הכתף הקפואה, אף רופא לא עצר לשאול אותי, האמת. וזה שאלות שהן עושות את כל ההבדל כנראה. תראי, אורטלוש, אנחנו בני אדם. בן אדם מורכב מכל כך הרבה רבדים. אי אפשר להתייחס רק לצילום רנטגן, אי אפשר להתייחס רק ל-MRI, ל-CT, לאולטרסאונד. צריך לקחת את מכלול הדברים, ולהצליב את הנתונים, וגם להבין על מה זה עוד יושב. כאילו, מאיפה כל זה התחיל. אני מאוד מאמינה שאנחנו יודעים, גם הגוף יודע לרפא את עצמו. אני מאמינה שאם ניתן לו את התדר הנכון, ואני אחזיק לו את התדר הנכון לאותו מטופל, אז הוא יוכל לעבור את הדבר הזה הרבה יותר טוב והרבה יותר קל, וגם הרבה יותר מהר. האם קרה שמטופל לא הצליח להחלים? האם קרה שמטופל התחיל אצלך תהליך, וזה לא קרה? אני לא מאמינה שלא התחיל משהו. אני מאמינה שיכול להיות שהתחיל משהו, אבל הוא מתקדם להיות את ההמשך של הטיפול הזה בצורה אחרת לגמרי ממני. ויכול להיות שאני באתי לתקופה קצרה, או לתקופה ארוכה, או לתקופת ביניים, אני לא יודעת מה שזה לא יהיה. אבל אני כאן. אני כאן בשביל לתת את כל מה שאותו אדם רוצה ממני. מה מבחינתך עושה את ההבדל בין מטופל שהצליח להגיע לריפוי מלא, למטופל שאולי לא הצליח להגיע לריפוי? קודם כל כימיה עם המטפל, וגם החלטה שאתה הולך לצאת מזה. וההחלטה הזו היא לפעמים לא פשוטה. כי לפעמים לא בא לך לצאת מזה באמת. או שלפעמים בא לך לצאת מזה, אבל אתה עוד לא יודע איך, והמוח שלך לא מסוגל לראות את האיך. ומספיק שבאם בא פתוח והוא סומך עליי, אנחנו לרוב מתקשרים אחד עם השנייה את הדרך שאנחנו צריכים לעבור, והיא מוסכמת ב100%, ולרוב אלה האנשים שמצליחים לעשות את זה ביג טיים. יפה. מעניין אותי, מה המטופלים הפוטנציאליים שלך חייבים לדעת עלייך או על הטיפול לפני שהם פונים אלייך? שהם באים פתוחים, שהם באים לבחון איך זה מרגיש להם איתי, שהם באים לראות בכלל מה הם מרגישים בזמן הטיפול, מה קורה איתם, באיזה נקודה הם נמצאים מול אותה פתולוגיה, האם הם בשלב של לפתור אותה באמת, האם הם עוד רוצים להתחבק איתה בלילות, האם הם רוצים כבר להטיס אותה והם מתנגדים אליה, וכל דבר כזה שהוא לא מאוזן, שהוא לא מכיל, זה יכול לתת לנו קצת ברקסים בתהליך, ודווקא האיזון של לבוא מתוך מקום של לחבק את הכאב, כמו שאת יודעת, ולפעמים גם להבין שאנחנו עוד מעט חוצים אותו, ולהיות גם לא לפחד שם. לא להגיד, טוב, אני פצועה כבר 30 שנה, מה יהיה ביום של אחרי שאני לא אהיה פצועה? מה, אני אצטרך לחזור לרוץ?
משהו שלא עשיתי פעם? מה, אני כאילו צריכה לצפות מעצמי עכשיו להיות איירון מן? את נוגעת כאן בלב ליבו של נושא שאנחנו, המטפלים הרגשיים, פוגשים המון בקליניקה. לא ידעתי את זה. ואת יודעת, מטופל יכול להרגיש, אני מדברת עכשיו על טיפולים שהם מהסוג הרגשי, מהסוג המנטלי, למרות שבסוף הכל מקביל כל כך, והכל קשור כל כך, ומחובר כל כך. ואני יכולה לומר מהניסיון של מטופלים שאני פוגשת בקליניקה, הם רוצים לפתור בעיה, אבל בתת המודע שלהם יש שם איזשהו מחסום. יש שם משהו, לא, אנחנו קוראים לזה לא אקולוגי, שאם הבעיה תיפטר, הוא עלול לאבד משהו, הוא עלול להתמודד עם משהו, ויש שם איזושהי חוסר מוכנות, ששם בכלל צריך לגעת. זאת אומרת, צריך לפתור את המחסום האקולוגי. אז קודם כל, אני תמיד משתמשת בקולגות שלי. אני לא יכולה לעשות הכל לבד. יש את אורטל, ויש את כל מיני דוקטורים שאנחנו מפנים אליהם, שהם רופאים מוסמכים, והרבה מאוד פעמים שיש דברים שהם לא פתורים אצלי. אני שולחת להתבוננות נוספת, ולהסתכלות נוספת, ולבדיקות נוספות, ומעמיקות יותר. ולפעמים, בעזרת הכיוונים האלה, אנחנו מצליחים לעזור לאותו מטופל לחצות את המסלול של הכאב. עם מיני הדרכה קטנה ממני מאחורה ברקע, אבל כל עוד הוא בתהליך שהוא מתקדם, אז אני מאושרת. זה לא משנה לי אם אני עושה את התהליך איתו, אם אני עושה את זה לידו, אם אני עושה את זה ברקע. העיקר שהוא עצמו מתקדם. וזה, אני חושבת שזה מה שמייחד אותי. כי אני באמת חושבת על טובתו של המטופל שלי, ולא דווקא על הטובת הזה שלי האישי, זה לא מעניין אותי בכלל. אני רוצה שהבן אדם שבחר בי יבין למה הוא בחר אותי, יבין למה אני איתו עד הסוף לא משנה מה קורה בדרך. ואני מחויבת לתהליך שלו, בדיוק כמו שהוא מחויב לתהליך שלו. יפה, יש באמת את החלק של המטופל עצמו. נכון. גם אני עושה את זה בתיאום ציפיות עם המטופלים שלי, שיש את הידע שאני הולכת להביא, ואני הולכת לעשות את ההשתדלות 100%, אני יודעת גם מה אני צריכה לעשות, אני יודעת מה המטרות מבחינתי בתהליך, אבל יש גם את החלק של המטופל, שזה אומר האחריות שלו, בטח אם את נותנת לו, זה שאלה, האם יש מטופלים שאת נוטה לתת להם שיעורי בית, ומבחינתך זה חלק בלתי נפרד? חלק משיעורי הבית שלרוב אני נותנת, זה באמת אימון. אני נותנת להם אימון שיקומי, שהוא מקדם אותם. בפציעה שלהם, לדעת לסמוך על הגוף שלהם לאט לאט, לבנות כוח מחדש, לחזק את דווחי התנועה, לחזק את הכוח שהגוף צריך לעשות בזמן שהוא עושה דברים. ובעיקר, כל הזמן להיות באיזושהי עשייה. לדעת שאתה אחראי גם על הגוף שלך, ואתה יכול גם להקל עליו, גם כשאני לא נמצאת לידך וזה, אני רוצה שהבן אדם שבא אליי, שהוא יהיה לו חופש בתוך הגוף שלו. שהוא ידע שהגוף שלו הוא לא כלא. הוא לא הפרסונל פריזן שלו. הוא בא לפה כדי להיות חופשי בעולם הזה. ואני פה בשביל זה. זה מדהים, זה מאוד מאוד חשוב, וזה חלק מאוד מאוד משמעותי. אני ממש אפילו, אם אני יכולה להזמין את המאזינים שלנו, שנייה לשאול את עצמם איזושהי שאלה, רגע לפני שהם פונים אלייך, או כשהם כבר בתוך התהליך איתך, ואני גם מתאמנת על זה, על עצמי, ביום יום, זה לשאול את עצמי, כשהריפוי יקרה, כשאני אתפטר מהכאב או מהפציעה, עם מה אז אני אצטרך להתמודד? או כל עוד הפציעה קיימת בגוף שלי, ואני מרגיש שככה קצת קשה לי להתפטר מהפציעה ומהכאב ולהחלים, מה בעצם, יש שם איזה רווח משני מסוים, יש שם איזושהי סיבה בכל זאת, בתת המודע, אני לא מודע לזה, אבל אני מזמינה את עצמנו לעשות את השיח הזה. זה שיח מאוד מאוד חשוב, ואני שמחה שהעלית את הנושא הזה, זה באמת נושא מאוד מאוד עמוק, שאני מקווה שהמאזינים שלנו יהיו פתוחים בכלל לצלול אליו. ללא ספק הוא מצריך פודקאסט שלם בפני עצמו. שאנחנו גם נחשוב עליו בהמשך ואולי נעשה אותו. אבל חד משמעית יש פה עניין של מה אני מרוויח, מה אני מפסיד, ממה אני צריך להיפרד, ולמה אני צריך להגיד welcome. והדברים האלה... מי אני בלי זה? כן, מי אני עכשיו? מי אני היום? כן. אחרי כל הדבר הזה, כן. ובעצם, כן, יש פה עניין שמצריך מאיתנו להתחדש.
אנחנו צריכים, אנחנו באנו להתחדש. באנו להתחדש בסיטואציה, בפגיעה, בפציעה, בכוח חדש שיש פתאום לגוף, שאני יכולה לשתף את זה ממה שסיפרת לי ככה באוטו, שוואי, מאיה, אתמול היה לי אימון, וזה היה בדיוק אחרי שעשינו טיפול. וואו, אתמול היה לי אימון, ואני אומרת לך, אורטל, יש מצב שהאימון הזה היה יותר טוב מהאימון ההוא לפני שעוד נפצעת בכתף? אני הרגשתי את זה. חד משמעית כן. חד משמעית הגברת את היכולת שלך, דייקת מהארט את כל היכולות של הכתפיים שלך. חכי, זה עוד לא הסוף. כי עכשיו שהכתפיים נהיו כאלה, אולי גם הרגליים יהיו כאלה, אולי גם הירכיים יהיו כאלה, אולי גם הברכיים יהיו כאלה. אני כל כך אולי הגב מוכנה יהיה כזה, ומזומנה. אולי, זאת אומרת, יש פה עניין שהגוף כולו עובר חידוש, כמו שכבר אמרתי. אז אני אומרת שהעולם הוא גדול, והשמיים הם אינסופיים, ואפשר לצלול ולעלות ולרדת ולהיות כל פעם באזורים אחרים, שהגוף שלנו עושה את התהליך ריפוי שלו, והוא גם לוקח אותנו, המוח שלנו לוקח אותנו לתהליכים, גם כן, אז צריך להיות פשוט בשילוב. והשילוב הזה, הריקוד טנגו הזה אני קוראת לו, שלי עם המטופל, של הגוף והנפש, של היכולת חשיבה והיכולת האנלוגית של המוח, והיכולת שלו גם לקחת אותו למקפצה הבאה, פה גלומה הפריצת דרך. פה גלומה פריצת הדרך. זה למה אנשים באים למאיה. הם רוצים לעשות פריצת דרך. ולפעמים לא דרוש הרבה. צריך רק קצת דיוק, הקשבה ופתיחות. לגמרי. אז אם שנייה אנחנו מדברות על מאיה, מעניין אותי לדעת מה למדת על עצמך דרך כל השנים של עבודה עם אנשים שכאובים. מה למדתי על עצמי? וואו, שאלה מאוד גדולה. קודם כל, אני כל הזמן לומדת על עצמי דברים חדשים. זה ברמה של דקה, יום. למדתי בעיקר שאני לא מפסיקה להתרגש מהצלחות, שאני לא מפסיקה לכאוב את כאבם של אחרים. אגב, זה נכון. כשאני זה מה שלמדתי. אני מתחילה לעלות דמעות. אמרתי, בטח אחרי כמה שנים שאני אהיה עסוקה בזה, אז זה יעבור. זה לא עובר, זה לא משתנה, זה משהו שתמיד נמצא איתי, והכי בעיקר יש לי את העוצמה הפנימית הזו, גם לדעת במה אני לא יכולה לטפל. וואו. וזו עוצמה. זו עוצמה וזו אחריות. ולהגיד, שמעי, זה, לא אני מפנה אותך ל-X, ל-Y, ל-Z, לרופא כזה, לרופא אחר. וזהו. אגב, יכול להיות שנתת לו כרגע את העזרה של חייו. חד משמעית. אני מכירה את זה מהניסיון שלי, שכשאני מקבלת איזשהו קייס, שאני כבר יודעת שהוא לא בכלים שלי, הוא צריך פסיכיאטריה, הוא תזונאית, whatever. אם אני עושה את ההפניה המדויקת הזו, ברור לי שנתתי לו כרגע עזרה הרבה יותר גדולה מכל לגמרי. פגישה או שתי פגישות או תהליך שהיינו מקיימים. לגמרי. וגם בסופו של דבר אני באה רק לתת את הנקודת מבט שלי. יכול להיות שהיא תהיה נכונה עכשיו, יכול להיות שהיא לא תהיה נכונה עכשיו, יכול להיות שהיא הייתה נכונה קודם או תהיה נכונה בעתיד. אני אף פעם לא יכולה לדעת מה יהיה נכון לאותו אדם שנמצא מולי, ואני גם לא מתיימרת ולא חושבת שאני יכולה להתיימר בכלל פה. ובכלל, מטפלים צריכים גם לזכור שהם לא אלוהים. לא באנו להציל את כל העולם. שומעים? אתם לא באתם להציל את כל העולם. נכון. אתם באתם אולי לעזור קצת. ואולי אני אצליח להקל על הבן אדם שנמצא לידי. ואולי הוא לא יפחד יותר. אבל זה הכל באולי. וזה ממש לא תלוי בי. וזה תלוי בעיקר במטופל, ובאמת במצב שהוא הגיע איתו. וזה משהו שחשוב לדעת אותו. לגמרי. זה שאת לא מתיימרת לעטוף את עצמך באיזה מין גלימת סופר וומן, ולשמש מין מושיעה, זה, אני חושבת, עוד חלק... מושיעה, איזה מילה מגעילה, כאילו. ממש. מי אני בכלל? אני בטוחה שיש לא מעט מטופלים שכשהם דורכים בקליניקה שלך, מבחינתם... כן, הם באו עם התנסויות לא כיפיות, אבל בסדר. זה חלק מהתהליך שלהם למידה על עצמם גם, מה נכון להם ומה נכון להם פחות.
וזה בסדר. ואגב, אנחנו לומדים להתדייק, הכל טוב, נכון, כאילו... גם בשביל המטופלים שלנו, זו קפיצת גדילה מטורפת. נכון. הרגע הזה שבו הם מכירים באחריות לגמרי. שלהם, של עצמם, כי... אחריות, מה בדיוק. זה האחריות הזאת? זו בעצם מתנה. לקיחת האחריות הזו היא על הגוף מתנה. שלך, לקיחת האחריות הזו, היא פרייסלס. ברגע שאתה לקח את האחריות, שם מתחיל ריפוי. יש שם כל כך הרבה... חד משמעית. אתה כבר מפסיק להתעסק, זה הרגע שבו אתה מפסיק להתעסק בלמה זה קרה לי. נכון. כל מיני שאלות שהן שאלות שאין להן תשובות טובות. לא, הן גם שאלות שופטות. מאוד. אז המעבר הזה למה זה קרה לי, ואוי מה יהיה. למה דווקא אני. ולמה דווקא אני. ומה אני אהיה נכה שאני אהיה בין בלה בלה בלה. כן, ואיך תמיד כל הצרות נופלות עליי. כן. לשאלה של, אוקיי, זה קרה לי, כן. איך אני מוציא את עצמי מזה. כן, או זה קרה לי, מה אני צריך ללמוד רגע עכשיו. או זה קרה לי, נכון, זה כואב עכשיו, אני מחבק את הכאב שיש כרגע. כאילו, לא כל דבר לדחוף גם החוצה, לא כל דבר כאילו לנסות להטיס, להזיז, הכל טוב. זה בסדר גם שנייה לכאוב. הכל בסדר. בטח, יש לה כאב הרבה מקום. הוא ביחד איתו, וזה לא קל. אבל גם צריך גם לדעת להפסיק את הכאב. זאת אומרת, יש פה איזשהו איזון ומשחק כזה של כמה אני מתקצב למוח, כמה אני מתקצב ללב שלי, וכאילו לעשות איזה מישמש שהוא יחסית אורגני לעצמי, ובאמת למצוא את האיזון שלי הפנימי. ואני חושבת שלי כמטפלת, חשוב לי לתת לאדם את המרחב, להבין את האיזון שהוא צריך לעצמו. לא אני מחליטה לו איזה איזון הוא צריך. מקסים. הוא צריך להחליט על האיזון שהוא צריך לקבל, כדי שהוא יוכל לצאת מזה במקסימום מהר. אבל אני כמטפלת חייבת להחזיק לו את התדר הזה. אני יכולה להאיץ, אני יכולה לדחוף, אני יכולה להאט, אני יכולה לעצור, אני יכולה לעשות הפסקה. שנייה רגע לתת לדברים לחלחל, לרדת, ואז להמשיך. ובטח גם הכל נעשה בצורה מאוד מותאמת למי שעומד מולך. זאת אומרת, ברור. אין לך איזשהו סוג של פרוטוקול שאת משתמשת בו עם כל מגוון קהלי היעד. אז יש פרוטוקולים. בעבודה שלי יש, בכלי טיפול שלי יש פרוטוקולים מאוד מאוד ברורים. השילוב של במה לבחור, או מתי זה ומתי זה, הוא השאלה. כן. זה כמו, יש לך סוכר, יש לך מלח, יש לך פלפל, עכשיו תבחר כמה אתה שם מכל דבר. זה יותר כזה. כן. אבל הפלפל הוא פלפל. כי כל מאכל בעצם... והסוכר הוא סוכר, בדיוק. ולכל דבר יש תפקיד. אבל כל מאכל הוא דורש בעצם מינון אחר. השאלה עם הגוף שלך, הגוף שלך, הוא צריך עכשיו סוכר? הוא צריך עכשיו מלח? הוא צריך עכשיו פלפל? הוא צריך עכשיו כוח, דיוק, מהירות, או פשוט רגע החלמה? או רגע שנייה להטמיע את המידע? את מבינה? וזה הכל עניין של מה הקצב של מי שמולי, שהוא זקוק ממני, לתת לו. מה הוא צריך שאני אתן לו בתוך הקצב הזה, כרגע? אז התהליכים אצלכם בעצם, אם אני מבינה נכון, הם חצי מובנים. זאת אומרת, יש את הפרוטוקול. יש את הדברים המורכבים, הלא מובנים, ויש את הדברים המובנים. דיקור, יש לו פרוטוקול. היפרתרמיה, פרוטוקול. לכל דבר יש סיבה, תוצאה. ומול כל קייס, את בעצם מכניסה את חופש הפעולה להחליט איך לפעול עם הפרוטוקול, מה את עושה שם, על מה את שמה יותר דגש. יש את הגמישות הזו, את האלסטיות הזו. כן, פלוס מינוס. זה קצת קשה להסביר את זה, אבל כן, בגדול. מעניין אותי לדעת מה את שמה לב שאנשים נוטים לשאול אותך הכי הרבה כשהם באים עם כאב או עם פציעה. מה הדברים שהם הכי שואלים אותי הרבה? כי אם כרגע למי שמאזין לנו, יש כאילו, בא לו... לא עשיתי אף פעם טבלת סטטיסטיקה של הדבר הזה, של מה אנשים הכי הרבה שואלים אותי, אבל לרוב כל דבר שאני עומדת לעשות, אני אומרת מה אני עושה, ואני מתווכת את הסיבה שאני עושה, ומה צריך לעשות כרגע, ולמה. כדי שאני אוכל לקבל פידבק מהמטופל שלי, האם הלוגיקה שלו איתי בתהליך שלי. זאת אומרת שאני תמיד מתואמת עם מי שמולי, והוא חייב להיות גם מתואם איתי. אם אני אעשה משהו שהוא מהיר מדי עבורו, הוא לא יוכל להכיל את זה. גם אם זה תוצאה מושלמת, וגם אם זה
פתאום, וואו, לא כואב לי כלום, אני יכול לרוץ, אני יכול לקפוץ, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. גם אם זה, לפעמים המהירות שבה אני יכולה ליצור בטעות כזו, היא יותר מדי גבוהה עבורו. יכול להיות שהוא כרגע צריך טיפה יותר לאט. או לצורך העניין, מישהו צריך את זה יותר, לא יודעת מה, אין לי מושג. כל אחד, וזה גם צריך להיות בגבולות של מה שאני יכולה באמת לעשות. אני לא איזה קוספוקוס, כן? אז... בא לי לדייק עוד קצת את השאלה שרציתי לשאול. אז תדייקי. מאזינים לנו עכשיו אנשים מסוימים שהם אולי בפה שלהם יש להם איזושהי שאלה, שאם רק היינו שנייה משתפים אותם כאן, הם היו שואלים, כן? כן. אז אם מישהו חושב על איזושהי שאלה שמעניין אותו לדעת, אז כנראה שעוד אנשים מעניין אותם לדעת. אני חושבת שהשאלה תהיה, כן, מה מרגישים בטיפול שלי? יפה, עכשיו, מה שבא לי זה להביא עוד קצת ערך לאותם מאזינים, כן. שהם כרגע לא יכולים לשאול את השאלה, אבל אלו שאלות שאת יודעת שעולות במוחם, ונשאלות, ואולי על הדרך כבר לתת איזה מין מענה לאותן שאלות שבדרך כלל נוטות לחזור על עצמם. אורטל, מה מרגישים בטיפול שלי? אני לא יודעת, כי לא עשיתי לעצמי את הטיפול שלי. וואי, זו שאלה מעולה. מה מרגישים בטיפול שלי? תקשיבי, אני העליתי פוסט בפייסבוק, של מה מרגישים בטיפול שלי, ואף אחד לא יכול לענות. אני לא הבנתי, כולל כל מי שמטופל אצלי. את יודעת מה אני הרגשתי? אני ראיתי את הפוסט הזה. נו. כמו שאמרתי לעצמי, גם אני חשבתי, זאת אומרת, אנחנו ממש כולנו ענינו אותו דבר. שמאוד קשה לנו, למטופל הפשוט, להסביר מה את עושה בטיפול שלך. ואם תנסי בכל זאת לתת לזה איזושהי הגדרה כזו, איך היא תהיה? אני מקווה שהתשובה שלי תספק. מה? אני באה, דוקרים אותי, מעשים אותי, כואב לי, אנחנו נדבר על משהו סביב הכאב הזה, כנראה שגם יצאו דמעות. אני מסיימת את הטיפול, פתאום אני יכולה להרים את היד ולעשות טווח שלא באתי איתו מהבית. ופתאום אני מרגישה הקלה עצומה, ופתאום באותו ערב אני אלך לאימון כדורסל, ואני אסמס לך ב-10 בלילה, משהו שאת לא מבינה, אני חזרתי לקלוע. את רואה, זה מרגש אותי. ומהשלשות. זה מה שמרגש אותי בחיים. לא, אל תביא לי פה עכשיו איזה פגישה בבר עם כל החברים שלי מהתיכון. לא, זה מה שמרגש אותי בחיים. שם אני רוצה להיות כמה שיותר ברגעים האלה. ושלא תפתחי את החספוס הזה לעולם מול הישגים ופריצות דרך משמעותיות שהמטופלים שלך עושים, שמביאים אותך ככה להתרגש. ואני יודעת, כי את מדברת עכשיו, אני רואה את הדמעות, אני גם רואה בקליניקה את הדמעות, כשהשינויים האלה קורים לנגד. אני מכירה את זה באופן אישי. אני מסוגלת לדמוע עם המטופלים. אני רואה, כבר עכשיו את על הגבול. יש לי ככה עוד שאלה שאני הייתי רוצה שהמאזינים שלנו יקבלו עליה מענה. איזה טעויות נפוצות אנשים עושים כשהם מנסים להתמודד לבד עם הכאב? מה יצא לך לפגוש? אם זה לא עובר אחרי יומיים, אז זה בטח יעבור אחרי שבועיים, חודשיים, שנתיים, 4 שנים. הזנחה? את מדברת על הזנחה? 6, 7, 8, 10, 20. כבר כאילו לקבל את זה אף אחד לא יכול לעזור לי, אז טוב, עשיתי כבר ניתוח, זה לא עזר, עשיתי זה לא עזר, הלכתי להוא, לא נתן לי, טוב, אני כנראה אצטרך לסבול כל החיים שלי, סלש להיות נכה, סלש לא להיות מסוגל להרים את הילד שלי, כל מיני כאלה. כי הם פשוט, זה לא שהם טועים, הם פשוט לא יודעים שאפשר אחרת. אז נראה לי שהתשובה הנכונה פה, היא גם לדעת שאפשר אחרת. יש לך את האפשרות לבחור שונה. תחפור, תבדוק, תשאל אנשים שעשו. תלך, תחפש עדויות. אל תאמין לי, אני לא מעניינת אותי. בסדר? לך תבדוק מה האפשרות שאתה עוד לא ניסית. ותנסה אותה. וזה חלק מלקיחת אחריות. זה חלק מלקיחת אחריות. בעצם ההפך מלקיחת אחריות, זה לבחור להיות בעמדת קורבן. לא, זה חלק מזה שאתה פסיבי. כן. אתה פשוט פסיבי, אתה אומר, טוב, אני אחיה ככה, כי ככה נגזר עליי לחיות, וכאילו, יש פה עניין של תוצאה. אז זו בעצם הטעות הראשונה. הכי גדולה. הנחת יסוד שגויה. כן, אני ממש מסכימה עם זה. יש עוד משהו שעולה
אחר כך, אחרי שמצאת שמשהו עשוי לעזור, לא להאמין לו. וואו, זה לא חזק. להאמין לזה שזה יכול לעזור לך. זה חזק. ואז אתה בא אליי, נגיד, ואני לא אוהבת כאלה, כי אין לי סבלנות גם לכאלה, כי בסופו של דבר אני הלכתי, למדתי דברים שאני יודעת שהם באמת עובדים, אחרי שחקרתי בעצמי מה לא עובד, ושנים שלמות של טעויות, של דברים שנחשפתי אליהם, שעשו לאנשים סביבי, שגרמו לי לחקור מה הכי טוב ומה הכי עובד. ואז עד שבסוף מסכנים הם מגיעים אליי, אז הם כבר לא מאמינים. הם אומרים, אין מצב שאת תעזרי לי. יותר מזה, בן אדם בא אליי עם כאבי גב של 20 שנה, אני עושה לו טיפול, ואחרי רבע שעה הוא אומר לי, יש לי כאבי גב, אני לא סגור עליהם איפה הם עכשיו, כרגע, בשלב הזה, כי אני לא מרגיש, אבל אני תכף ארגיש, כי הם שם, אני יודע שהם תכף יבואו, והם מחפשים ממש את הכאב גב בחזרה. אבל הוא איננו. קוראים לו, ממש קוראים לו. הוא איננו הכאב גב, כן. אבל הוא עוד לא מבין שהכאב גב בעצם יצא מהדרך. אז את מדברת על איזשהו פער בין איפה שהגוף שלך נמצא, לבין איפה שהמיינדסט שלך נמצא. נכון. המוח שלנו זוכר כאב. אבל יש לו זיכרון קצר. ברגע שהכאב הלך, אז הוא לא מבין איפה הוא הלך, והוא מחפש אותו. נשאר ריק. לעומת זאת, הגוף שלנו, יש לו זיכרון ארוך. לגוף שלנו יש זיכרון ארוך. אם אנחנו נמצא את הדרך לפרוק את הזיכרון מהגוף, על הכאב שהיה פעם, יש מצב שרק אז אנחנו נוכל להיפטר מהכאב הזה for good. ועכשיו השאלה איך עושים את זה, ולי יש דרך. וואו. כן. ספרי קצת. אז הדרך הזו בעצם נקראת גם השילוב של הדיקור היבש, שהוא נכנס בתוך הרקמות ומייצר איזשהו גירוי בתוך הרקמה, ומאפשר לה גם תנועה חדשה והתחדשות חדשה של התאים. אבל גם היפרתרמיה שבעצם מזרימה לנו את כל הנוזלים שלנו בגוף, ומעודדת את הגוף שלנו לפלטר את עצמו. ואז בעצם יש התחדשות תאית ברמה הכי עמוקה שיש. אז השילוב של הכל ביחד, אני חושבת שזה מה שמייצר את המוצר השלם. אבל שוב, זה לא רק זה. זה גם השיחות האלה, כמו שאמרת, השיחות הבין לבין האלה שיש בתוך הטיפול של מטפל עם מטופל, שאנחנו מדברים ופתאום דברים צפים. ולפעמים דברים צפים, לא כי אני המטפלת שלו, כי הוא שתף אותי שבבוקר הוא הלך לגן וראה את הילד שלו, והילד שלו בכה, ומה זה עשה לו. כי זה לא חייב להיות ברמה הטיפול הרגשי והמאמנת, ואני לא שמה, אני גם לא מאמנת ולא מטפלת. אבל את שומעת אפיזודה כזו, אבל הוא מדבר, לא, הוא פורק החוצה. כן. הוא לא משנה, הוא משחרר החוצה דברים שישבו אצלו בבטן. כן. אז הדברים האלה שיצאו לו מהבטן, הם כבר לא תופסים מקום. הם פשוט יצאו והתפנו. ואז הגוף שלו עושה חידוש. אז גם אין את הזיכרון הישן בגוף. אני כל כך אוהבת את כל השילוב של כל הנקודות. אבל הוא גם השילוב הזה, הוא בעיניי הוא פשוט. כאילו, אני אומרת, איך אתם לא רואים את זה? איך המטופלים באמת... איך אתם לא רואים את זה? איך אתם לא רואים את זה שזה כזה פשוט? אני לא אינדיקציה, כי אני מאמנת רגשית, ואצלנו זה כל כך משתלב, וזה כאילו, וואו, הסשנים שלנו אצלך בקליניקה הם... מגיעים למחוזות באמת מדהימים, אבל איך אנשים שהם פחות, אולי מחוברים לחלק הרגשי שלהם, לא עם כל אחד אני עושה הכל, והוא לא משתף אותי בכל דבר שעולה לו בראש, וגם לא כל אחד בא בשביל זה. זאת אומרת, יש עניין של כמה הפתולוגיה הזו מושכת. ככל שהיא תהיה מושכת, יהיה לה תיק יותר רחב ויותר גדול עם יותר ספרים. כן. וככל שהיא יותר קצרה ויותר חדשה, אז היא פחות יושבת פה על איזה מין משהו כזה מורכב. וגם יש מקום למטופלים, שהם לא באים עכשיו לדבר ולשתף. לגמרי, אנחנו גם לא, גם זה לא הציפייה. אני בכלל לא שמה, אני שמה כמו, אני מה שאתה צריך אני עושה, כאילו, כזה. כן. זה לא, בוא נשאל אותו מה הוא עושה בחיים של הילד. את מאוד מודולרית. זה לא, אני לא שמה, זה לא, אני לא פסיכולוגית, חמודה שלי. כן, כן. אבל אני כן חברה. אני כן חברה. אני יודעת להיות שם בשביל הבן אדם שלידי. באשר הוא. גם אם זה סתם יהיה בן אדם ברחוב, או בין אם זה בן אדם שבא אליי רגע לשאול אותי שאלה, או כל אדם שלא יודע על מה לעשות עכשיו. אז זה פשוט שמה אולי. לא מתוך מקום של ידע. כן. ממש לא. מתוך מקום של להיות בן אדם.
יש מקרים שבהם את אומרת שכאן דיקור יבש, או הכלים שלי הם לא מתאימים? זאת אומרת, את יכולה כבר כן. ממש, ברמה של הפנייה הראשונה? יש קונטרה-אינדיקציות לדברים שאני עושה, הריון, אנשים שהתמודדו עם הרבה מאוד שנים של תרופות מאוד מאוד כימיות, אנשים שהם מוזרקים עם סטרואידים כרגע, וזה ברמה כזו אחרת חדש, אנשים שלא יודעים בכלל מה הפתולוגיה שלהם, היא מאוד ככה לא ברורה ולא ידועה, יש מצבים מסוימים שאני יודעת לערוך את הסיכונים, ולהחליט שזה מסוכן מדי לעשות דבר כזה או אחר, ואני מפנה אותם למי שכן יכול להתמודד עם הסיטואציה שהם כרגע מתמודדים איתה. כמו שכבר אמרתי, לא באתי להציל את כולם. ואני כן יכולה לעזור, לכוון, לתת איזשהו כיוון, אבל בסופו של דבר, בן אדם צריך לבחור את הדרך שלו, הנכונה לו והמתאימה לו. נראה לי שאנחנו בשאלות כבר מורכבות יותר? יאללה. מה? לא, דווקא, שאלה שהיא באה יותר לדייק, מי קהל היעד המדויק שלך שמתאים להגיע לקליניקה? אז לחלוטין יכול להיות מישהי שנפצעה באימון כדורסל. או בן אדם שהוא קם בבוקר ורק הכין קפה ופתאום כואב לו הגב, הוא לא יודע למה. או עד לבן אדם שיש לו מיגרנות כל החיים שלו ולא מצליח להתמודד איתם, לבן אדם שנקע את הרגל ויש לו נפיחות בקרסול, בן אדם שמתמודד כרגע עם איזשהו כאב שהוא ישן, שהוא חשב שאולי אף אחד לא יוכל לפתור אותו או לעזור לו איתו, לבן אדם שמתמודד עם דברים שהם ככה מורכבים בכל הגוף. זאת אומרת, לדבר שהוא יותר מורכב מבחינה כאילו של עוד מערכות. אז אני לא יודעת, הרבה ספורטאים הם אלה שהתחילו לבוא, אחרי זה היה אמא, אבא שלהם, בת שלי, דוד שלי, נכד שלי, השכן שלי, כואב לו, זה כואב לו, ואז זה נהיה כאילו משהו כזה שהוא יותר רחב, והפך להיות נפיץ. נפיץ זה המילה. וואו. כן. הולך וגדל. כן. קהל יעד מתרחב. לפעמים אני מקבלת טלפון באמצע היום, מאיה, הנכדה שלי, היא הלכה עם חברות שלה לקניון, והיא כנראה דרכה את המדרכה, והרגע שלה התעקמה, את מטפלת בדברים כאלה? כזה. אז כאלה. ותגידי, אם לא היית עושה את מה שאת עושה היום, יוצא לך לחשוב אם היית עושה משהו אחר? כן, גם ניסיתי לעשות משהו אחר. ניסיתי בכל כוחי לעשות כל כך הרבה דברים אחרים. הייתי מפיקה והייתי סטייליסטית המון שנים, אנשים מכירים אותי מפעם מאוד מאוד. קונטרסטי מאוד למה שעושה ועבדתי היום. בעולם המשפטים המון זמן, עבדתי אפילו בעולם חקירות, עבדתי בכל מיני דברים שלא מילאו אותי. בסופו של דבר לא התמלאתי מזה, וכמה שניסיתי. מגיל קטן אמרתי לעצמי, אני לא אהיה בשום דבר שקשור בשיקום ורפואה, כי זה כל כך הציף אותי שאני הייתי קטנה, הייתי צריכה להיות המשקמת, הראשית. ואמרתי, אין, לפה אני לא חוזרת, אני אהיה הכל רק לא זה. ובאמת שהייתי הכל, רק לא זה. עד שבסוף חזרתי הביתה. זה נראה לי פשוט בגרות. התבגרתי. חזרתי הביתה למקום שבו אני אמורה להיות. אני חושבת, כן. אם את שואלת אותי, כן. שבכל דבר שנגעת בו, כן ניסית להביא את הייעוד ואת השליחות שלך? לחלוטין, לגמרי. ובסוף דייקת. לגמרי, ואת כן, השליחות. לגמרי. ניסיתי להסתפק טוב, אני אהיה בזה, אבל אני אעזור לאנשים גם לעשות זה וזה וזה וזה. אבל בסוף כאילו, בואי, על מי אני מחרטטת? זה לא מה באתי לפה לעולם לעשות. ובסוף חזרתי הביתה, כאילו לא הייתה לי ברירה. פשוט לא מצאתי את עצמי בשום דבר באמת ב100%, כאילו, שמעניין אותי לעשות אותו. ושלא תחשבי, הייתי מעולה בזה, ובהוא ובהכל. אבל אותי זה לא עניין, אותי זה לא מילה, זה לא סיפק אותי בכלל. אז אני חושבת שהמקום הזה הוא, זה המדויק שלי. משפט שאני מאוד אוהבת, לא מהפן הכלכלי שלו, אלא יותר מהמסר הרוחני שלו, תעבוד במה שאתה אוהב, ולא תצטרך לעבוד יום אחד בחיים שלך. אני אומרת, תעבוד בכל יום אחד מהחיים שלך,
אבל תעשה דברים שמרחיבים לך את כל הגוף שלך והמוח שלך והלב שלך. ותעבוד בעבודה שעושה כמה שיותר טוב לאחרים. מה שעוזר לאנשים הרבה פעמים לדייק את הייעוד שלהם ואת השליחות שלהם, ומה הם באו לעשות פה, זה שאלת הלמה. מעניין אותי לדעת, מה הלמה שלך? מה החזון שלך? למה אני עושה את מה שאני עושה? כן. כדי לעזור לאנשים במקומות שאחרים נכשלו בהם. באתי לדברים מאתגרים. אני לא מטפלת בדברים פשוטים. אני מטפלת בדברים מורכבים שאף אחד לא הצליח בהם קודם. והמקום הזה הוא זה שמייחד אותי, אני חושבת. לך לכל המטפלים שאתה צריך. בסוף, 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 כשאם זה לא ילך, תבוא אליי. איך אני איתך? וואו. זה מהמם אותי. כן. אני גם עובדת, חשוב להגיד שאני עובדת יחד, בנוסף אני גם מפנה לרופאים מומחים. אני עובדת עם האנשים האלה, אני חושבת שהם אנשים משכמם ומעלה, ואני חושבת שלפעמים דברים גם יכולים להיות פשוטים. לא צריך כל דבר כאילו שהוא יהיה מורכב ולבוא אליי. איזה באמת סוגים של שיתופי פעולה יוצא לך לעשות? האמת היא שאין לי הרבה שיתופי פעולה. אני פשוט עצמי, ואם מישהו צריך אותי, אני פה. כזה. כן. כי שיתופי פעולה זה כבר פתח למשהו אחר שאני פחות. בואי נגיד את זה ככה, בן אדם צריך לבוא אליי כי הוא באמת זקוק לי. לא כי הוא מקבל עלי החזר בביטוח, או כי הרופא הזה הוא חבר טוב שלי, או כי המנתחת הזו היא החברה הכי טובה שלי, או כאלה. בסופו של דבר באים אליי כשבאמת צריך אותי. וזהו. יוצא שאנשי מקצוע חיצוניים מתייעצים איתך? כן, חד משמעית, קורא המון. מפנים אליי? קורא המון שמפנים אליי, ובעיקר, בעיקר, אנשים שמתמחים בעמודי שדרה, של פה ולסת, מתמחים בברכיים, מומחים לאזורים של זרועות כתפיים, אנשים שהם מנהלים צוותים רפואיים, אנשים שמנהלים מרפאות גדולות וגם מרכזים גדולים. אני חושבת שבסופו של דבר אני לא נותנת את אותו מענה שהם, ואנחנו זקוקים אחד לשני כדי להצליח לעזור לבן אדם הזה שכואב לו. וכרגע זה לא משנה איך קוראים לדבר הזה. אלו בדיוק שיתופי הפעולה שאני מאוד מעריכה בין אנשי מקצוע. כשהמטופל קצה, בסופו של דבר, הוא האינטרס של כולנו. חד משמעית. והוא הסיפור פה. ואני עובדת רק עם אנשי מקצוע שאכפת להם מהמטופל באופן מלא. שלא אכפת להם מזה שהוא לא יהיה מטופל של זה או מטופל של הוא. זה לא מעניין. אני רוצה שהמטופל הזה יהיה לו כיף בחיים, שיהיה לו חופש בגוף שלו. וזה לא משנה לי. איך? זה כנראה יהיה אותם שיתופי פעולה עם אנשי מקצוע שיש להם את אותו סט ערכים שדומה לשלך. חד משמעית. אני חושבת שהעולם קמה לזה, אני חושבת שכולנו כמטופלים היינו רוצים להיות מטופלים אצל אנשים שאכפת להם, וזה לא משנה אם הוא פרופסור או מומחה לזה או מומחה לזה, אנחנו רק רוצים שבן אדם יתבונן עלינו ויראה אותנו כמו שאנחנו. והרבה פעמים, הרבה מאוד מהפחות כאב הזה קורה כבר בשלב הזה. וזה רק מי שיראו אותי ויקשיבו לי ויבינו מה אני זקוק כרגע. לגמרי, לפעמים יש מטופלים שאת מרגישה שרק זה שעצם זה שנרמלת להם את המצב, רק נרמלת להם את המצב, זה כבר מייצר איזושהי עקומת שיפור במצב שלהם. תראי, מה זה נרמלת או לא נרמלת? אני לא יודעת, אני כן יכולה להגיד לך שאין בעיניי נורמלי או לא נורמלי, הכאב הוא אמיתי. הכאב שלכם הוא אמיתי. אנשים חושבים שהם השתגעו, כי לא מוצאים להם פתולוגיה, או לא יודעים מאיפה זה הגיע, או זהו. זה הנקודה. כי אני מניחה, גם ככה בן אדם שיש לו כאב, הוא גם ככה סובל מהכאב. אבל אז הוא צריך להתמודד עם עוד כל מיני כאבים נוספים שמואמסים על הכאב הזה. אולי מישהו אולי סביבה שהיא שיפוטית כלפי זה. יש הרבה מאוד אספקטים. באמת, יש המון אספקטים. אני רק חושבת, מה זה בשביל מטופל, ושוב, אולי אני מדברת מהמקום של האימון הרגשי, אבל כמה זה חשוב בשביל מטופל שיושב מולו מישהו, ומנרמל לו ועוזר לו להכיר בדיוק מה שאת עכשיו אמרת. קודם כל, הכאב שלך הוא אמיתי. לגמרי. כי יש גם בנוסף לכאב, אני מכירה את זה גם מעצמי, אני מכירה את זה גם ממטופלים שלי, שבנוסף למה
הם מתמודדים איתו, נוספים שם גם כל מיני כאבים, אבל א', הם שופטים את עצמם. כן, יש פה אספקט שהוא מאוד שפיטתי, ביקורתי, מה אני מרגיש עכשיו, מה אני נכה, מה כולם יראו שאני לא יכול ללכת, מה אני לא אוכל יותר, לא יודעת, כל מיני שאלות קיומיות כאלה, של רגע, אני עומד למות, כזה. זה הפחד, זה הבושה, זה האשמה. זה גם המקום הזה של אני לא יודע מה יש לי, אני לא יודע מה קרה לי, אני לא הייתי פעם ככה, אז אני אהיה ככה כל החיים, וזה שאלות מציפות. זה שאלות שהן לגיטימיות גם. ממש. אבל זה לוקח אותנו למקום שהוא לא קיים, כמו מה יהיה או מה היה, או דברים שהם אינם כרגע. אנחנו צריכים להתבונן לרגע הזה בלבד. מה שיש כרגע. וואו, המטופל כל כך צריך לשמוע את זה. להתבונן על מה שיש עכשיו, ועם מה שיש עכשיו לקחת ולהתקדם. ולחצוב את הדרך החוצה משם, כמה שאפשר, כמה שיותר לשפר את הנקודה הזו. אבל גם להיות בה, כאילו, זה גם משהו שצריך לכבד אותו. אז אנחנו שוב קצת חוזרות לאספקט של קודם. כן, הכל בסוף מתחבר. ככה, בהזדמנות הזו, איזה מסר או מסרים היית רוצה שכל אדם שסובל מכאב או מפציעה ישמע עכשיו? אם זה כואב יותר מיומיים, תבדקו את זה. אם זה כואב יותר מחודשיים, תבדקו את זה לעומק. אם זה כואב יותר משנתיים, אז יש פה הרבה עניינים להסתכל עליהם, לא רק ממצאים או דברים כאלה, אבל בעיקר הכאב שלכם הוא אמיתי. הכאב שאתם חווים הוא אמיתי והוא לגיטימי, וצריך להתבונן עליו, כי כנראה הגוף שלנו מנסה להגיד לנו משהו. השאלה, מה זה יכול להיות, ואיך אנחנו יכולים לתמוך בו, לצאת משם. זה בעיקרון בגדול, כאילו. כן. אני יכולה להוסיף שמה שמאוד עזר לי, מסרים שאת נתת לי ונותנת לי, זה אורטל, אל תסתכלי, אנחנו, קצת המוח ההישרדותי שלנו ישר רץ קדימה, וכל מיני תרחישים, ומה יהיה, ומתי זה יגע, זאת אומרת... מתי אני כבר אסיים את כל הטיפולים האלה? כן, אנחנו כל כך רוצים שהכל יקרה. רגע, מה את סובלת איתי שאני אבין? חלילה, אני אפילו כבר לקראת ריפוי מלא, ואני תוהה מה יהיה ביום שאחרי, מה יהיה, אני לא צריכה יותר את מאיה, איך אני אתמודד עם זה שאני מתנקה ממנה. איזה מזל שהקשר בינינו ימשיך להתקיים. לגמרי, ותבואי לקפה, לא צריך, לפעמים אני אומרת לאנשים, שומע אחי, נגמר לך הפתולוגיה. אתה לא צריך להמציא כאב עכשיו, אתה יכול לבוא סתם, לשבת איתי לקפה, זה סבבה לגמרי, כאילו. ממש. ואז פתאום נופל להם הסימון שיש מצב כאילו שהם כבר מדמיינים, שיש עדיין את הכאב כדי להמשיך לבוא. אבל לא צריך לבוא בשביל רק שכואב. אפשר לבוא בשביל כיף, בשביל תחזוק, אפשר לשפר את מערכת החיסונית שלנו, אנחנו יכולים ויכולות לעשות עוד דברים, לא צריך רק שכואב. וגם לשבת לקפה. נכון, זה אף פעם לא נגמר. כשיש לי זמן. לא לבנות על הלו"ז שלי. הוא לא כזה ריק.